אנחנו לקראת סיום, ואני רוצה לומר מילים לבת אל היקרה שלידי והאהובה, למשפחה שלך משדרות. אני רוצה לומר מילים לחיים ולאה ואלה היקרים האהובים, ולאבי וענת וכל משפחתם. אני רוצה לומר מילים לשייקה ולקיבוץ סעד היקר וכל החברים. אני רוצה לומר מילים לכל אחת ואחד מאיתנו. אין פה משפחה אחת ואדם אחד שאין להם מתים, שאין להם פצועים, שאין להם חטופים, שאין להם חיילות וחיילים, לוחמים, גיבורי ישראל, מעם ישראל. האילנות כבדים מאוד, הלב כבד, כובד של רעידת אדמה, של דאגה, של תפילה, כובד לב, גם כובד של השראה, השראה ישראלית עצומה שהתגלתה, כובד של השראה של חברה שעשתה מעל ומעבר, שיש לה חוסן גדול, וגם כובד האחריות שמחכה לכולנו, האחריות להושיט ידיים זה לזה, זו לזו, ולעזור אחד לשני בתוך כל הכובד, לקום כדי לבנות מחדש יחד את החיים ואת הבית הישראלי שלנו. מכל הבכיות שבכיתי, ובכיתי הרבה מאוד, מכל התפילות שהתפללתי ואני ממשיכה להתפלל להשם יתברך, אחת הבכיות הגדולות שלי הייתה מפרסומת. הייתה פרסומת באינטרנט, ברדיו, בטלוויזיה, על הרפתות של הפרות בעוטף ישראל. על רפתנים שנרצחו כשיצאו לחלוב מוקדם בבוקר, על חיילים שבתוך כל ההצלה, בתוך כל הגבורה, שמו לב אפילו לחיות, לפרות שסובלות וחלבו אותם. זאת האנושיות של צבא ההגנה לישראל. על רפתנים ורפתניות מכל הארץ שהתגייסו ובאו כל בוקר, ובאים גם עכשיו כל בוקר מוקדם, כדי לחלוב את הפרות, להקל על הסבל שלהן וגם על הסבל של הילדים, להעניק לכל הילדים ולארץ כולה מול כל הכאב והמוות חלב ושוקו וקוטג' וחיים. רפתנים קמים לחליבה מוקדם, 4 בבוקר, בין לילה ליום, בשעות שהלילה לאט נגמר והשמש אולי מתחילה לזרוח. הם מקלים על הפרות ומביאים חלב ומביאים זריחה לעולם. בדיוק בשעות בהן הטבח התחיל, לפני 30 יום. ואנחנו עם כאוב ושבור, שהשעות האלה שבין לילה ליום כואבות לו עכשיו בזיכרון, בגוף, בנשמה וברוח. ואני מרגישה שבשעות האלה שלא ישנים וחושבים ומתפללים על החיילים, על החטופים, השעות האלה זקוקות לנו עכשיו. הן זקוקות לנו שאנחנו נהיה רפתנים, שאנחנו נקום ונביא חלב וזריחה. אף פעם לא הבנתי את המילים ארץ זבת חלב כמו שאני מבינה את המילים הללו היום. זה לא ארץ ששותים בחלב כמו שחשבתי. זה לדאוג שבארץ הזאת, שחמסו אותה כוחות של מוות, כוחות של השחתה, בארץ הזאת יהיה חלב. היא תהיה ארץ של אוכל, של הזנה, של האזנה, של זריחה ושל תקווה. הכל התחיל מוקדם בבוקר, הזריחה קפאה. הרבנית דבורה פתחה את ההספד במילים מן המצר קראתיה, ואנחנו ב30 שיוצא ממש בדרך לשבת מברכין, לחודש ניסן, חודש של כסלב, חודש של פח קטן של שמן שלא נגעו ולא השחיתו בו את האור הטהור של ישראל. אנחנו גם בדרך לפרשת חיי שרה, שפותחת במוות, ותמות שרה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אבל אז נאמר פעמיים ויקום אברהם. ויקום אברהם מעל פני מתו. ולמה נאמר פעמיים שקם אברהם? על זה מלמד דון יצחק אברבנאל, שגורש מספרד
וגורש מפורטוגל. והוא אומר על המילים הללו של הפעם הראשונה של ויקום אברהם, שהוא היה צריך לקום כי העולם חשך בעדו. והיה אברהם מוטל על פני שרה, עיניו על עיניה, פיו על פיה, ובוכה וצועק. ומלמד בעל העקדת יצחק, רבי יצחק ארמה, שגם הוא היה מגורש ממגורשי ספרד ופורטוגל. והוא כותב, ויקום אברהם מעל פני מתו, שאברהם השכים לשאת פנים. הוא לקח את הפנים של שרה אימנו. הוא לקח את הפנים של מישהו הכי אהב. הוא לקח את הפנים שלה שזורחות בתוכו, והשכים לקום כדי להביא זריחה לעם ישראל ולכל העולם. תמיד תמיד יהיה בנו מקום, כמו שמתאר רבי יצחק אברבנאל, מקום שמוטל על פני אהובנו, עיניים על עיניים, פה אל פה, ובוכה וצועק. תמיד יהיה בנו מקום כזה. אבל מרבי יצחק ארמה אני לומדת הערב, לקראת חודש כסלו בעזרת השם, לקראת פרשת חיי שרה בעזרת השם, להשכים מוקדם כמו רפתנים. לקחת את הפנים, פני האהובים שלנו, האהובות שלנו, הבתים, השדות של ארץ ישראל, הארץ האהובה שלנו, ולשאת את הפנים האלה איתנו ולקום, כדי שאנחנו נביא את הזריחה. נביא את הזריחה לילדים ולילדות שלנו. נביא אותה לנוער, נביא אותה להורים שלנו, לזקנים, למי שהקימו את מדינת ישראל ועדיין פה איתנו. אנחנו ניתן את הזריחה הזאת לצוותים של זקה, לצוותי מד"א, לצוותים הרפואיים, לגננות של הילדים שלנו, למורות, למחנכות, למחנכים. אנחנו נעניק זריחה לכל המטפלות ומטפלי הנפש שמרפאים אותנו עכשיו, לחיילות ולחיילים, הלוחמים שלנו, לוחמי ישראל, למפקדים שלנו, למשפחות שלהם, של הלוחמים שמחכות להם שישובו בשלום, למפונים, לחטופים בכל מקום שהם. לעם ישראל יש רוח חזקה, והוא יודע לשלוח את הרוח הזאת מעל פני כל ההיסטוריה, כל הדורות, כל הסבל. בכוח אמונה אנחנו נצא מעיר ההריגה, אנחנו נצא מוקדם בבוקר, אנחנו נישא את הפנים ונעשה פה ארץ זבת חלב ונבחר בחיים. אנחנו נלמד את המשפחות שלנו לחיות, נלמד את הילדים שלנו להאמין בחיים, נלמד אותם לחפש זריחות, לעשות זריחות, כמו שלימדו אותנו האבות והאימהות והסבים והסבתות שלנו. אנחנו נלמד אותם לשבת פה בארץ האהובה שלנו במדינת ישראל, ולשתות שוקו, ולשתות חלב, ולעשות ארץ זבת חלב ודבש. זה מה שנלמד. כמו בשיר של אמיר אור, המשורר הישראלי שכותב 7 שורות, וזה כאילו 7 ברכות לאבלים שקמים מ30, והוא מברך אותנו בשיר 7 שורות לזריחה, ואומר, ואף על פי כן תבחרו בחיים, אנחנו נראה, ראו נראה את שער הלב, נפקח עיניים אל עולם של תקווה, בשביליו שהוא נפסע, ורוחנו צלולה, עוד נראה את הבוקר עולה, את זריחת האדם הקרבה. אז הלילה הזה בסוף 7 ובסוף 30, יהודים נוהגים מדורי דורות לקום בסיום השבעה, ונוהגים לא לעשות את זה לבד, אלא לקבל עזרה גם ב7 וגם 30 כדי לקום. מישהו נותן להם יד לקום. ואנחנו הלילה הזה בסיום 30 נעשה אותו דבר. אני מזמינה את כולנו, ושכל אחד ירגיש נוח, מי שמעדיפה לעשות את זה עם נשים, מי שמעדיף עם גברים, מי שמעדיף עם כל אחד, שכולם ירגישו נוח. אני מזמינה את כולנו לקום ולעזור אחד לשני לבחור בזריחה, בזריחת האדם הקרבה, בזריחת ישראל הקרבה, בזריחת העולם הקרבה. לבחור ולהחזיק יד במי שלידכם, מי שכאן, שזקוק לארץ זבת חלב וזקוקה לתקווה,
לתת יד ולעזור אחד לשני לקום. אני מזמינה את כולם לתת למי שלידם יד, ולהסתכל רגע בעיניים ולקום. עוד רגע אנחנו נאמר את ההמנון של מדינת ישראל. הוא לא המנון, הוא תפילה. תפילה שנקראת התקווה. אבל רגע לפני שנאמר את התפילה הזאת שנקראת התקווה, החלטנו לסיים את הערב הזה ולומר עוד תפילה. תפילה לכל הקהילות היהודיות בכל מקום שהן זקוקות עכשיו לכוח שלנו פה, שנשלח להם חוסן וידידות וערבות ממדינת ישראל בכל מקום שהם, ילדים, סטודנטים, בקמפוסים, קהילות מכל הסוגים, מכל אורחות החיים וההשקפות. אנחנו עומדים לצידם, אנחנו שולחים להם כוחות, ואנחנו בעזרת השם מתפללים גם לבטיחות שלהם, וגם לתחושת המוגנות שלהם, וגם לימים טובים של תקווה עבור כל יהודי העולם כולם. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו ואימותינו, שתנחם ותרפא את ליבנו השבור, על תינוקות, ילדים, נשים וזקנים, ניצולי שואה שנרצחו באכזריות בבתיהם ובשדותם, על בתי חולים מלאים פצועים, על מאות אלפי פליטים הלומים, על חטיפת חפים מפשע, ילדים, יהודים, ערבים, בדואים, תאילנדים, נפאלים וכל בני אנוש, על חיילי ישראל שיצאו בגבורה למלחמה שלא רצו בה, על ערבים ויהודים שתקוותם המשותפת נחטפה ונחמסה בידי בני עוולה, על יהודים בכל מקום בעולם, ילדים, סטודנטים וקהילות החוששים לחייהם, על שנאת ישראל שהתפרצה בין העמים במתקפת הטרור על המצפון האנושי. אנא השם יתברך, תן לנו הכוח לא להישבר, להבדיל בין חושך לאור, בין ייאוש לתקווה, בין טרור להגנה. תן לנו לגנות את הרע ולהגן על הטוב, להתייצב כאחד בכל דת ואומה, ולסרב להשית על ליבנו ומצפוננו טרור. ותן שלא יחמוס הטרור את התקווה היהודית הישראלית והאנושית, להיות חפצי חיים, שלום וברכה. ברשותכם אני מחפשת רגע את האנגלית, כדי שהחברים והחברות שלנו ישמעו אותנו מדברים אליהם, גם במקום שהם נמצאים, בשפה שלהם. Please God, we pray for Jews and Jewish communities in every part of this world who are now fearing for their lives, for the bitter hatred of Israel that has burst forth around the world, for the betrayal by partners of other faiths and nations who have allowed terror to attack their human conscience. Please God, we do not know what awaits us in our land and communities and world, and we lift our pleas to you. Save us all from every enemy, predator, evildoer we may encounter on our path, and from every form of chaos, both physical and moral, that might enter our world. Grant us all courage and compassion in your eyes and in the eyes of all who see us in your world. For you are the one who hears our prayers and our pleas. May it be your will to guide us towards peace, to guide us to our destination, to life, to joy. May it be your will to return all the soldiers and kidnapped and hostages of Israel safely home to us, to a life of joy and peace. May God bless you all and keep you. May the light of Hashem face shine on you and be gracious to you. May God's face be lifted towards you and grant you peace. אנחנו נסיים בתקווה, ואנחנו מזמינים את כולם לשיר את התקווה לא כמו המנון, אלא כמו התפילה העמוקה ביותר שיהודים שרו מדור לדור. ויש לנו את הזכות לשיר אותה פה בישראל, ולהתפלל בעד כל ישראל ובעד כל העולם כולו.